שלום לכן, רוטנברג, כתבת אופנה ולייפסטייל. היום הבאת לנו בשורה לכבוד הקיץ. הקיץ מגיע, מכשיר פלאש אנד גו. מכשיר ביתי להפחתת שיער לצמיתות. נכון, נכון, כמו שאת שומעת. הקיץ כבר כאן, השכבות נעלמות, אנחנו חייבות להכין את הגוף שלנו לקיץ, אין ברירה אחרת. נכון. והבאתי מוצר שהוא באמת רשום כסטארט-אפ, כפטנט, של חברה ישראלית כחול לבן, שמוכרת את זה בכל העולם. בעצם זה מכשיר להפחתת שיער לצמיתות. לצמיתות. כמו שאת שומעת, בבית. וואו. נכון. אז בטח את שואלת את עצמך איך זה יכול להיות, נכון. איך זה נותן את אותן תוצאות של מכון. בעצם מה שהחברה הזאת עשתה, היא לקחה את הטכנולוגיית אור שזה עובד, היא מזערה אותה וארזה אותה בתוך מוצר ידני, שכל אחד יכול להשתמש. עכשיו, לא צריך לזה השגחה, לא צריך ניסיון קודם, כל אחד יכול לעשות את זה בבית. אי אפשר, זה לא מסוכן כאילו? אי אפשר... אז זה לא מסוכן כי יש פה, קודם כל יש פה שליטה של העוצמת אור, שזה כל אחד יכול לעשות את זה בבית, גברים ונשים כאחד. עכשיו, יש לנו 5 דרגות של עוצמה. אם אני מדליקה את זה, כל אחת יוכל לשלוט בעוצמה שלה. זאת אומרת שאם אני יותר רגישה, נקרא לזה ככה... זהו, איך אני יודעת איזה עוצמה אני צריכה? אז בדרך כלל מומלץ בטיפול הראשון להתחיל בדרגה הראשונה של העוצמה, ואז אפשר באמת לעשות כמו איזה סוג של פיילוט, לראות אם זה נוח לך עם העוצמת חום, ולעלות מטיפול לטיפול. עכשיו, איך זה עובד? ככל שהעוצמה יותר גבוהה זה יותר יעיל? זה יותר אפקטיבי, כן. עכשיו, איך זה עובד? בעצם האנרגיית חום היא חודרת, היא מזהה את הפיגמנט של הזקיק השערה, היא מחממת אותו, וגורמת לו בעצם לנשור ככה מטיפול לטיפול. בדרך כלל מה שמומלץ זה לעשות בין הטיפול הראשון לרביעי בהפרשים של שבועיים, לאחר מכן כל חודש, ואז בהתאם לצורך. אבל כבר מהטיפול השלישי-רביעי את יכולה לראות תוצאות. עכשיו הנה, אני אראה לך איך זה עובד, תראי כמה שזה פשוט. כן, אנחנו מדליקים בעצם את המכשיר, את מתחילה לשמוע קול של פן. נכון. ואז אנחנו עושים בעצם מלמטה למעלה. כן. החיישן מקדימה של משטח הטיפול הוא מזהה את גוון האור. ואז הוא רואה אם האור שלך באמת מתאים לטיפול, וזה גם סוג של למקסם את הבטיחות של המכשיר. כי אם יש גוון שהוא כהה מדי, אז זה עלול להיות מסוכן, ואז באמת לא משתמשים. בגלל זה רק כשהוא מזהה שהאור מתאים, הוא בעצם משגר את ההבזק. יש לנו עוד חיישן של קרבה. שאם זה באוויר, את רואה, אני לוחצת, הוא לא מוציא הבזק שלו. הבנתי, רק כשזה נוגע באור, זאת אומרת, צריך ממש להצמיד את זה לאור. לגמרי. תגידי, וההבזקים האלה, לא צריך את המשקפיים המיוחדים האלה אז היום כבר לא, כי זה באמת מאוד מאוד בטיחותי. אם מישהי יותר חוששת, היא כן יכולה לשים בבית משקפי שמש, לצורך העניין. כן, אבל בתכלס לא קורה כלום, או להסיט קצת את המבט, אבל בגלל שזה יוצא ממש רק שזה צמוד לאור, אז זה לא מסוכן. יפה. עכשיו, יש לי שאלה, קודם כל, למי זה כן מתאים ולמי לא, ושנית, באיזה אזורים אפשר להשתמש בזה? אז קודם כל, היתרון של זה, מבחינת האזורים, שזה החל מאזורים גדולים, את יודעת, ידיים, רגליים, ועד האזורים הכי רגישים. ובאמת, חוץ מקצת הקצוץ וחום, זה לא כואב, אם זה קו הביקיני, אם זה בית צ'כי, כל האזורים הרגישים, ואפילו בפנים אפשר להשתמש. זאת אומרת, מעצמות הלחיים ומטה, אם זה שפם, אם זה פאות. פשוט חשוב באמת להשתמש בזה על אור מגולח, נקי, יבש, בלי דאודורנטי. זה חשוב להגיד, אוקיי. כן, צריך לגלח את השיער לפני כן, ואז אנחנו עושים את זה גם לא על אור שזוף, צריך להיזהר. למי זה לא מתאים? נשים בהיריון עדיף שיתייעצו כמובן עם רופא, או כאלה שסובלים ממחלות עור שונות. מעבר לכך, באמת כל אחד יכול להשתמש. כמובן שחשוב להדגיש שצריך לקרוא את העלון למשתמש, את ההדרכה, יש גם סרטון שמגיע בערכה, וברגע שפועלים לפי ההוראות, לא צריכות להיות תופעות לבד, וזה לא צריך להיות מסוכן. ומה זה המנורה הזו הקטנה? אז כמו שאת רואה כאן, בעצם המכשיר זה ידית חד פעמית שאנחנו רוכשים אותה, והיא מגיעה עם מנורה מתכלה של 5,000 הבזקים. אם מישהו רוצה, בעצם יש לנו לונג לייף, מנורה שאפשר לרכוש אותה, זה גם כן עלות באמת יחסית נמוכה, 120,000 הבזקים. ואז אפשר להגיד המכשיר חסכוני, כי כל בני הבית יכולים להשתמש, רוכשים פעם אחת, זה באמת מכסה כמות עצומה של הבזקים שאפשר לטפל בכל הגוף. כמו שאנחנו רואים, זה פשוט מחליפים את הנורות האלה, וכל אחד יכול, לא צריך לצאת מהבית, למה לרוץ כשהכל בזמן שלנו? תפור עליי, תקשיבי, תפור עליי. כל מה שאני יכולה לעשות בבית, אני מעדיפה שיהיה בבית. את מחליטה מתי, איפה, איך, וזה עד הבית. יקירתי, תודה רבה שבאת אלינו. בכיף, תודה שאירחת אותי. תודה, חן.